לכל תלמידינו, בוגרינו, חיילינו, חיילי ישראל בכל מקום, שם, שלום וברכה. ערב שבת קודש, פרשת תולדות. אתם יודעים, השבוע נשאלתי שאלה. הגיע ספר תורה קטן לעזה, ספר תורה עתיק שעבר את השואה, הביאו אותו לתוככי עזה, וחיילי ישראל זכו לקרוא בו בתורה, ובעל הקורא שקרא בתורה הוציא סכין קומנדו, ואיתו השתמש כאצבע, כי הרי כתוב, בפוסקים כתוב שלא נוגעים עם היד בקלף של הספר תורה מפני קדושתו, אז הוא השתמש בסכין הקומנדו כאצבע כדי לקרוא בתורה. ומישהו שאל אותי, האם זה מותר, האם זה ראוי? אנחנו יודעים שבדרך כלל יש לנו הלכה שכלי נשק אנחנו מכסים בשעת התפילה. כך כתוב, אדם שנכנס לבית כנסת, כתוב שראוי שיכסה את הנשק. מדוע? בגלל שכתוב תפילה זה לבקש רחמים על העולם, זה לבקש אריכות ימים, ונשק זה דבר שמקצר חיים, ולא שייך קטגור וסנגור באותו מקום, אין קטגור נעשה סנגור. מקום שאתה מבקש אריכות חיים ואריכות ימים ושנים, לא שייך להביא לשם כלי שהוא כלי משחית שמקצר חיים. אבל אני חושב שדווקא בשאלה הזו פה, במקרה הזה של המלחמה בעזה, זה לא רק שזה מותר, זה אפילו מצווה. ואני אעביר את דבריי. אתם יודעים, יש עוד הלכה, יש הלכה שאסור לטלטל ספר תורה ממקום למקום. כתוב, הכל באים אל הספר תורה מפני כבודו, ולא מטלטלים את הספר תורה אל האדם. מדוע? זה כבוד לספר תורה. לומדים את זה מפרשת כהן גדול, בהקל. המדינו שאנחנו באים לבית הכנסת, באים לקרוא בתורה, ולא לוקחים את הספר תורה אלינו. אבל יש מקום אחד יוצא מן הכלל, שבו מותר לטלטל ספר תורה ממקום למקום. אתם יודעים איפה זה? זה חיילי ישראל, זה מחנה צבא ישראל. כי השם לוקח מתהלך בקרב מחניך, והיה מחניך קדוש, ולא יראה ברעך ערווה דבר ושב אחריך. מאיפה לומדים את ההלכה הזאת? פשוט מאוד. ארון ברית השם היה מתהלך בקרב מחנה ישראל, בקרב מחנה הלוחמים, היה ארון ברית השם, בארון ברית השם היה שם ספר תורה, בארון ברית השם היה שם לוחות, שברי לוחות, יש אומרים שברי לוחות, יש אומרים לוחות, היה ארון ברית השם מסתובב בתוך המחנה, ולכן מחנה צה"ל, מחנה חיילי ישראל הוא קדוש. משם אנחנו לומדים שלמרות שבחיי האזרחות אנחנו נותנים כבוד לתורה ובאים אל התורה ולא לוקחים את התורה אלינו, אבל מחנה ישראל, כיוון שמחנה צה"ל עוסקים במצווה יקרה וקדושה וחשובה כל כך של הגנה על עם ישראל וכיבוש ארץ ישראל מידי הצרים, ספר תורה שמגיע לחיילי צה"ל ומטלטל ממקום למקום, לא רק שהוא לא פחיתות לכבוד, אלא התורה מתייקרת. ההלכה אומרת שאם מביאים לתלמיד חכם גדול כמו לכהן גדול, אז כתוב זה היה מותר. למה? כי התורה מתייקרת על ידו. אנחנו רואים אותו דבר פה. ההלכה היא מטלטלים ספר תורה, כן? עוד מזמן הרב גורן היה מביא ספרי תורה, היו שמים בנגמשים, היו שמים בטנקים. למה זה מותר? כי התורה מתייקרת. התורה מתייקרת על ידי שאם היא מגיעה למחנה צה"ל, כי זה אומר לנו למה אנחנו נלחמים, על מה המלחמה שלנו. המלחמה שלנו על שם השם, המלחמה שלנו לקדש את השם, המלחמה שלנו נגד הרוע, המלחמה שלנו נגד הרשע, המלחמה שלנו נגד החמאס. על זה אנחנו נלחמים, ולכן הדבר הזה ראוי. לכן, כן, הסכין בדרך כלל הוא גנאי, בדרך כלל כלי נשק הוא דבר שהוא גנאי והוא לא מכובד, ולכן סתם ככה בבית כנסת אנחנו מסתירים אותו. אבל בשעת מלחמה, הסכין, הנשק הוא כלי קודש, הוא כלי קודש שאיתו אנחנו מבררים את הרע בעולם. אתם יודעים שיש רבי עקיבא שאומר משהו נפלג, מה אומרת? מי האיש הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו. אומר הרבי עקיבא בתוספתא, מה זה הירא ורך הלבב? אומר רבי עקיבא, אפילו היה חזק שבחזקים, אפילו היה גיבור שבגיבורים, אבל הוא רחמן, ילך וישוב לביתו. אי אפשר לעשות מלחמה ברחמנות. במלחמה אתה חייב לקחת את מידת האכזריות. מאיפה למדנו את זה? מפרשת השבוע. אתם יודעים מדוע יעקב קיבל את הברכה בעורמה? אומר מרן הרב קוק, בכוונה קיבלנו את הברכה בעורמה. הברכה שקיבל יעקב, שיצחק רצה לתת לעשיו, זה ברכה של כוח, של גבורה. יעבדוך עמים, ישתחוו לך לאומים, הבא גבר לאחיך, ישתחוו לך בני אמך. זה ברכה של כוח ועוצמה. וכוח ועוצמה זה צבא, זה מלחמה. אנחנו קיבלנו את זה בתחפושת. יעקב התחפש לעשיו וקיבל את בגדי עשיו. אנחנו למה? אומר מרן הרב קוק שנזכור תמיד, יהיה לנו אכזריות כשנצטרך, אבל זה לא הטבע שלנו. הטבע שלנו הכל כל יעקב. כשאין ברירה, הידיים ידי עשיו. עכשיו אין ברירה, יצאנו למלחמת מגן, יצאנו למלחמה הכרחית, קיומית, מלחמה לאומית שאין לנו ברירה. אז עכשיו הנשק הוא כלי קודש. כן, אז כמו שמטלטלים את הספר תורה אל הצבא, אל הנשק,
אנחנו יכולים לקחת גם את הכלי קודש, את הסכין, את הנשק, ולהשתמש איתו בספר תורה, וזה לא מחלל את הספר תורה, זה מייקר את הספר תורה. אני מאחל לכל חיילי ישראל בכל מקום שהם, הקדוש ברוך הוא ישמור צאתכם ואורכם עתה ועד עולם, הקדוש ברוך הוא ייתן לכם כוח והצלחה, תזכו להביס את אויבינו ואת כל מבקשי רעתנו, ולא יאונה לכם כל רע, הקדוש ברוך הוא ישלח לכם ברכה והצלחה, שבת, שלום ומבורך לכל חיילי ישראל ולכל נשותיהם ומשפחותיהם בכל מקום שהם.